זוהי חצר כנרת. במוסדה של הגברת חנה מייזל בכנרת עובדות ומתאמנות 18 נערות בכל מיני עבודות התלויות בקרקע. הן יוצאות לעבודתן בשדה בבוקר השכם וחוזרות בשעה מאוחרת. שכרן הוא כמחצית שכרו של פועל. אחת הפועלות, רחל בלופשטיין, תהיה לימים המשוררת הלאומית רחל. מיתוס הפועלת העברית צומח כאן בין ארוגות הפרחים. איש זהו כנראה אחד מיוצרי סרט הרעינוע, המבקש מהנער התימני לשיר לפניו.